שלום. שלום. מה קורה? הכל טוב. הנכדה שלי באה לבקר אותי, ואני יודעת, זה כל כך מתוק, איזה נשיקה קיבלת. נו, שלום נכדתי, מה שלומך? באת לבקר אותי היום? באתי לאכול אותך. באמת. מה את זה, את נהיית זאב? מתי את אוכלת בני אדם? לא רואים לך את הבגדים. איזה יופי. איזה, אנחנו בטבע. אני יכולה להעלים את היד שלי. תראי, אנחנו בטבע. הלך לי היד. למה? היא מאחורה. אז מה אכפת לי שבאחורה? למה את מעלימה ידיים? שיש לך ידיים יפה מאוד.